הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום, בעזרת השם, עמודים צדי א' צדי ב', ואנחנו נמצאים בעוד צדי. לאחר שהבנו, למדנו בשיעור הקודם, שהאדם, כאשר רוצה להנהיג את חייו, יש מושג שנקרא כיסא, שהיא המלכות. המלכות של כלל העולמות נקראת מלכות האצילות, שדרכם מונהגים עולמות בריאה, יצירה ועשייה, וכל מה שקיים בהם. כן, האדם, שהוא עולם קטן, יש בו את האני הפנימי כנגד מלכות האצילות, שזה האני של האדם. מלכות דקדושה, האני דקדושה שלו, שמנהיג את כל הרצונות דקדושה של האדם. לעני הזה יש דרך מסוימת של פעולה. והעני הזה בנוי מארבע כוחות עיקריים שהם נקראים שור נשר, שור אריה נשר ואדם. והכוחות האלו הם לא עומדים בפני עצמם, אלא הם מורכבים מחזה ולמעלה וחזה ולמטה, דיינו ממציאות נסתרת, הכרתית, מוכבט, ומציאות שיכולה להיות גלויה. תראינו שיש כבר בעייתיות. המציאות המוסתרת לא יכולה לייצר השגחה על התחתונים. המציאות הגלויה, אם היא תייצר השגחה ותשגיח על התחתונים, היא תעשה טעות כי אסור לה לעשות שם זיווג. הדרך היחידה היא לשלב בין שניהם. דיינו, שהמחשבה הפרקטית תעלה למחשבה המופשטת הזאת שהיא תמונה במקום מאוד נסתר באדם. ואז היא תייצר דרכה את הזיווג כדי לבוא לתחתון ולתת לו את הסדר הנכון של הקיום. אבל בעלייה הזאת יש סדר מאוד, מאוד מפתיע. לא כל בחינה עולה לבחינה שכנגדה, אלא יש הצטלבות או כל מיני התקללויות שגורמות להנהגה להיות מאוד מדויקת לתכליתה. כאשר למשל השור עולה, שהוא קו של שמאל מהמדרגה התחתונה למדרגה העליונה, הוא לא יכול לעלות אלא למדרגה של חסד, כי הוא שמאל, ואם הוא יעלה לשמאל יהיה דינים קשים מאוד. לכן הוא עולה למדרגת חסד. ואז יוצא שמדרגת החסד שתבוא לידי ביטוי מלמעלה, ודרכה אנחנו ננהיג בזיווג שבה, והיא תהיה בחינת כל, אז היא תנהיג בכוח גדול של השפעה, אבל מתוך גבורה. שההשפעה הזאת תהיה מתוך גבורה, זה לא תהיה השפעה שמתקללת עם כל בחינה, כי אז אנחנו חס ושלום נהיה רחמנים לאכזרים, וכל מי שמרחם על אכזרים סופו להתאכזר לרחמנים. לכן ההשגחה היא לא סתם השגחה של חסד, השפעה לכולם. השפעה היא מידה של גבורה, וכן צד הגבורה. איך תהיה צד הגבורה? מי עולה לגבורה? מי עולה לשור? דווקא צד האריה. צד האריה מלמטה עולה לגבורה למעלה, כי הוא חסד, הוא יכול להתקלל עם הגבורה. וכשהוא עולה לגבורה למעלה, אז הוא משפיע גבורה למטה, בצורה של גבורה גדולה שעולת למטה. אבל אם הגבורה הזאת הייתה רק גבורה, שבאה מצד הגבורה, היא הייתה דין קשה, היא הייתה פוגעת גם בצדיקים, היא הייתה פוגעת גם ברחמנים, ואז הייתה בגבורה גדולה, אבל הגבורה הזאת יש בה חסד גדול מאוד, שהגבורה הזאת יכולה להיות, לפעול בקשיות, אבל מתוך רצון להיטיב. וכן הלאה ראינו בשאר התכונות. הגבורה שבאה מתוך איזשהו שקט פנימי, שקט עמוק, מתוך יכולת לתת את עצמי, משם באה הגבורה, ולא מתוך איזושהי אגרסיביות אישית, אז זה לא יתבטא בצורה של רק רצון של שליטה ורצון של נוקשות, אלא זה יבוא באופן של גבורה, אבל תהיה הרגשה מהגבורה הזאת שהיא באה לטוב. אם כך אנחנו רוצים לבנות, היום אנחנו רוצים קצת להבין איך מתקיים הזיווג הזה למעלה. ונותן לנו פה ידיעות צדדיות קצת, למהלך הזה, אבל הן חשובות לדעת אותם. ונראה מה אומר לנו. אומר, בעת שהכיסא שהוא הנוקבה דזירנפין עולה לזיווג עם זירנפין, הוא נרשם בארבע צורות הללו. דיינו,
אם היא לא תתקלל עם המדרגה העליונה, חזה למטה וחזה למעלה של המלכות, לא תוכל לבוא לזיווג. אז היא צריכה לבוא לזיווג. אז הוא נרשם בארבע צורות הללו שנקראות שינען. אלו ארבע השמות העליונים נושאים את הכיסא הזה, שהוא צורת ההנהגה של המלכות והצילות לנשמות הצדיקים. לזיווג עם הזירנפין. איך הם מעלים אותה? דלת החיות שעולים למעלה מתייחדים עם ארבע השמות. האל הגדול, הגיבור והנורא. שהיוד הוא כנגד האל, ההי הראשונה כנגד גיבור, הוו הוא כנגד גדול, והי התחתונה היא כנגד נורא. אז הכיסא הזה, או המלכות, עולה לזיווג על ידי השמות האלה, שהם מבחינת נהים של הנוקבה. מה זה נהים? כלי הקבלה שלה. צריכים להעלות את כלי הקבלה שלה, כי הייתה רק בקטנות, קטנה לא יכולה לבוא לידי זיווג. היות והם גורמים לה, הם מעלים את הנהים הללו. היות והם נותנים לה את האפשרות לזיווג, לכן הנוקבה שעולה לזיווג, הם מכונים בשם מרכבה אל הנוקבה. למה הנהים האלה, דיינו שינן, הם מרכבה לנוקבה? כי הם מעלים אותה להתקלל בשם האל הגדול, הגיבור והנורא. שלפי זה תהיה ההנהגה. כאשר היא עולה לזיווג, והיא כבר באה לזיווג, אז אומר עליה, שכשהן עולות אליה, והכיסא שהנו כבר נכלל בהם בעת הזיווג, כלומר שנשלמת מהשמות הללו, שהרי הם נהים המשלימים 10 ספירות שלה, עד שהכיסא מקבל ולוקט בזיווג, בזיווג הזירנפין, נפשות ותענוגים הנחמדים. תהיינו כאשר הזיווג הוא באופן הזה, אז כשיש זיווג זה לא מביא לרקנות. כשיש זיווג התייחדות עם העליון, זה לא מביא להרגשה, אוף, עוד פעם עשיתי ועוד פעם אמרו לי לעשות. אלא יותר, זה מביא לתענוג גדול, זה כמו הרגשה של אהבה. ואז היא לוקטת את כל התענוגים והחמודות האלו, ואז היא יורדת מלאה מכל טוב. ולא תוכל לומר, הלכתי מלאה וחזרתי ריקה. אלא, אם יש לה את בחינת המלכות, שהמלכות יורדת מלאה, כמו אילן שמלא ענפים מכל צדדיו ומלא פירות. דענו, היא הופרטה ויכולה להשפיע. אז אם כך אנחנו רואים שהיכולת של האדם להיות משפיע, זה אם הוא יכול לבוא בזיווג עם צד הקדוש ברוך הוא, כמו הרגש שיבוא לזיווג עם השכל, עם ההכרה העליונה, אבל בתנאי שהלב שלו או הנפש היא תקנה, כמו שראינו בשיעור הקודם, שהצורה של הביאה שלה לגדלות זה לא איזה מתוך סערת נפש, לא מתוך סערות כמו עשיו, אלא מתוך איזשהו תיקון של לאה ורחל, שזה עשה יעקב, ואז אפשר לבוא לזיווג, ואז מוציא פירות של 12 השבטים. עוד צד א', אחר שיורד הכיסא ממקום הזיווג למקום העצמה, שהיא מבחינת מחזהו למטה, יוצאות אלו ארבע צורות, דיינו דלת החיות, מצוירות כל אחת בציורה, ואין זורות זרע בעולם, יוצאים כך, שאז נקראות דלת החיות, שינען, עשב מזריע זרע. אז מה המושג עשב מזריע זרע? זה הנוקבה שגורמת להזרעת זרע ולהשפיע בעולם, על ידי זה, שמה שאמרנו באות הקודמת, שעלתה למעלה, היא הזדווגה עם הזעיר אנפין, אחרי שעשתה תיקון בעצמה של גדלות. עוד צדי בית. כשיוצא צורת אדם הכולל כל הצורות, אז כתוב עליו עץ פרי, כי אדם הוא זכר ונקבה, ועץ פרי הוא נקבה ועושה פרי הוא זכר. יש בכך אידיה חשובה מאוד, שצד האדם הוא צד של כלל. אומות העולם, למשל הגויים, הם פרטים, לכן הם לא יכולים לעמוד בפני עצמם בקשר עם הבורא. גוי יכול גם, חס ושלום, למות. אז יבוא גוי אחר. יהודי הוא דבר שלם. ולכן אם נאבד יהודי, חס ושלום,
אז נאבד דבר בעולם שחייב להקים אותו עוד פעם. זה לא פרט שיכול לבוא פרט אחר במקומו. זה כלל, וכלל זה דבר שלם. לכן כל יהודי זה עולם ומלואו. ולא סתם נאמר עליו מציל נפש אחת של יהודי, כאילו... כי הם עולם שלם. למה? כי כל יהודי הוא כלל. אומר על זה, הכתוב, אשר זרעו בו על הארץ, אומר, תראה, יהודי יקר, כאשר אני בא ומספר לך את כל הסיפור הזה, אני בא לומר לך, שאת כל הכוח של החיות שלך, שהיית צריך לעשות את כל עבודת המידות הללו, ולקבל את הגדלות באופן המיוחד הזה, לא סתם להיות גדול עם עוצמות, ולהיות אדם עצום, אלא הגדלות היא מאוד מאוד מסודרת, על פי הסדר שהראינו לך קודם, ואת הגדלות הזאת שהבאת לתיקון, איתה אתה מזדווג, איתה אתה עושה את הכוח של התענוג הגדול, כי הזיווג בא לתת תענוג, אז עשית דבר אמיתי ונכון. אבל אם תבוא לא עם עוצמה מתוקנת, תבוא עם גדלות אבל היא לא מתוקנת, ואיתה תבוא לזיווג, אז אתה סתם שופך את זרחה על הארץ. אתה שופך את זרחה לא בתוך הארץ, אלא על הארץ. ואז אתה לא מקיים קדושה. יוצא שכאשר אדם לא עושה זיווג מצד האמת, שופך זרו על הארץ. ואומר, הכתוב אשר זרו בו, משמענו שלא הוציא זרו אלא לתועלת הארץ, שהארץ זה רצון. הכתוב אשר זרו בו הוא בדיוק להשמענו שאסור לאדם להוציא ממנו זרע לבטלה. עד כאן, עד כאן, הרעיון של צורת הזיווג כדי להזריע באופן ראוי. ואם רוצים, אז עם איזה גדלות אתה בא כדי לקבל תענוג בחיים? לא עם כל גדלות מותר לקבל תענוג. כדי לדייק לנו את המושג של לבוא לקבל תענוג באופן הראוי, הוא בא ומספר לנו ואומר כך, תראה יהודי יקר, אני יודע שיש דברים שמגרים אותך בחיים, וזה לא סתם. ואומר לך, קדוש ברוך הוא, תדע לך, אני עשיתי ככה. אני עשיתי שאתה תתגרה מדברים שאסור לך לקבל. אבל אל תתבלבל. אסור לך לקבל את הדברים שמגרים אותך. הדברים שמגרים אותך, באים רק לעורר אותך, שתבוא לזיווג הנכון, לא כדי שתקבל אותם. כי זה, האור הזה, זה כמו חציר. הוא בא רק לשרוף אותו. ואחר כך עוד פעם מגרים אותך, עוד פעם תתגרה. אבל אתה לא מקבל את מה שהתגרית ממנו. מי זה הגירוי הזה? זה האור הגדול שגורם להשתוקקות. ואז אתה חושב שבהשתוקקות אתה צריך לקבל? אומר לו. ההשתוקקות זה עניין אחד. את ההשתוקקות זה רק חומר גלם. אתה לא נהנה מהחומר גלם. עם החומר גלם אתה עולה ועושה כלי אמיתי, שהוא כלי של קשר, כפי שראינו שמעלים מרכבה תחתונה למרכבה עליונה וקונים את השם האל הגדול הגיבור והנורא, עם זה אתה מזדבק לקשר. ואם לא עם זה תזדבק לקשר, אתה טועה. תבוא עם איזושהי עוצמה של השתוקות פרטית, תבוא לקבל, ותחשור שבמקום ההשתוקות אתה מקבל אור, וזה אסור, וזה חטא, וזה פשע, לא חטא, פשע. ואז העונג הופך להיות לנגע. אומר את זה ביור צדי ג' דשא שבכל, שבה כתוב תצ'ה, אינו מזריע זרע, ועל כן מתבטל ואינו מתקיים כאלו האחרים. למה? אז מה שהדשא בא להזריע זרע, הוא בא לגרום להשתוקקות, כי הם אלו, דהיינו החציר, ודשא וחציר היינו אח, שאין לו לדשא דמות, להצטער או לחקק בדמות וציור במשהו. אלא נראים ואינם נראים, פירוש. כי דמות וציור באים מהכלים. כי האורות אין להם שום שינוי מראש הקו הצוף אסיה. בעצם הוא בא ואומר, האור הוא אני הבעיה לא שניתי. כל השינוי הוא רק לפי הכלי. הכלי זה אתה. לפי איך שאתה תתפוס ככה, יהיה האור אצלך, יהיה התענוג. ואלו, האורות הנקראים חציר או דשא, הוא סוד גר דאב, שאין להם כלים בעולם הביע. אז בשביל מה הם באו? זה נקרא אור הבסג, הם באו רק לעורר אותך. כי הכלי שלהם לא נגלה. הוא אומר, אף פעם? הוא אומר, לא, פעם כן.
אבל אז אתה זוכר, סיפרתי לך, בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה לפני כן טוב ובור, אבל עכשיו אני לא מרשה שתהיה ככה יותר. יש את המקום של ההשתוקקות, כשקיבלת שם זה היה טוב ובור, אסור לך לקבל שם. אתה רוצה עוד פעם סדום ועמורה? כשאתה רוצה לקבל במקום השתוקקות, אתה משתוקק למשהו, ואתה חושב, על מה שהשתוקקתי, את זה אני מקבל, זה טעות מרה ממוות. אז מה לעשות? אומר בהכרח, באור הזה, כדי לגלות את המוחין דווג דאב, שם המוחין דחיה. כי אי אפשר שיתגלו וק בלי גר. אומר, אתה באמת צריך לקבל רק וק. אבל אני מראה לך את הגר, כדי לגרות אותך לרצות, ואחרי שאתה רוצה, אתה מקבל רק וק. כל אלו שלא נצטיירו, בצורה בדמות דיינו, בכלים כנל, אין להם קיום אלא נבראים ועומדים לפי שעה. אומר, כל מה שמגרה אותך, זה עומד רק לפי שעה. אין לו קיום. אומר, אבל אני מרגיש שאני כל פעם מגרה אותי אותו דבר מחדש. אומר, נכון, ככה זה עובד. אומר, נאכלים תכף ומיד באש אוכלה אש, ושוב חוזרים ונבראים. ותכף נאכלים באש אוכלה אש כמקודם לכן, וכן חוזר חלילה, וכן בכל יום. אתה כל פעם מתגרה מחדש, וכל פעם אסור לך לקבל מחדש במקום הגירוי. אז בשביל מה עושים לי את זה? עושים לך את זה, כי זה התהליך בעולמות העליונים, שיוצרים גירוי, והגירוי הוא חומר גלם, והתפקיד שלך לייצר ממנו אהבה. כי אם אני לא אתן לך את החומר גלם הזה, איך תייצר אהבה? אם אני לא אתן לך השתוקקות, איך תייצר מזה אהבה? אבל אם תקבל במקום ההשתוקקות שלך, רק תקבל אנוכיות. באנוכיות לא מקבלים את האור. ואז אתה עוד פעם טיפול. ותגיד, אני לא מבין. יצרו לי השתוקקות, ולא נותנים לי לקבל את השתוקקות. אומרים, כן. נתתי לך חומר גלם, זה לא אומר שצריך לאכול את החומר גלם. נתתי לך חומר גלם של השתוקקות. תבנה ממנו אהבה. אבל יש לי מאוד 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 חשק ליהלום הזה. החשק רק נועד לגרום לך לעבוד בשביל לקבל אותו. חשק לא נועד לכך שעכשיו תיקח אותו בכוח. ואז יש פה דבר נפלא. שאנחנו רואים, יכולים לראות את העולם שלנו מצד אחד, שיש בו מלא גירויים, אבל אם נתחיל לראות אותם כחומר גלם, אז גם לא נרצה סתם לעשות טעות, שזה אחת הטעויות הגדולות בכלכלה, שאתה אוסף הרבה חומרי גלם, ואתה לא יכול לייצר. כך אומר גלם שאתה יכול לייצר אותו, ואל תאסוף מחסנים, מחסנים, מחסנים של חומרי גלם, כי אתה לא תעמוד בזה. ואז אתה תתפרץ עם חומרי הגלם הזה לאכול אותם. ואז אתה תוציא מוצרים לא ראויים, כי יש לך הרבה חומרי גלם. לכן, תנער מהכתפיים שלך, או אל תבוא למקומות שמגרים אותך, אם אתה לא יכול לייצר מהם חומר גלם של אהבה. רק לבוא לגירוי, לדברים שיכולים לגרום לך לייצר אהבה. יכול להיות שאתה לא תצליח בהכל, אבל תמיד הגבול צריך להיות קצת להתגרות יותר ממה שאתה יכול, אבל לא הרבה יותר. כי אם זה הרבה יותר, אז נופלים, נכון מאוד. נכון מאוד. וזה חוכמה גדולה. אם אתה תאמר לא נורא, אני אתגבר כבר, אתה לא תתגבר. אתה לא תתגבר כי אתה מעורר את הגבורה מצד עצמה. לא גבורה שבאה מחסד. לא גבורה שבאה מהשפעה, מרצון להטיב לבורא יתברך. לא מרצון לקשר. לא מהנשר שהתקלל עם החסד. כי הנשר הוא קו אמצעי, הוא מקום לזיווג. הוא התקלל עם החסד, עם האריה. וזו הגדולה האמיתית. שלבחינת הנשר, זה הזיווג הגדול. זה נותן את הגדלות. אותו נשר שהתקלל עם צד הימין. לכן כל אדם יראה שעיניו יהיו בראשו, וידע שמצד אחד צריך לקבל את הגדלות באופן הנכון, מצד שני, הגירוי הוא רק חומר גלם. עד כאן היום, תודה רבה.